להכין את הנירות לכובד שבת להבריק הרצפות לכובד שבת ללחוץ הילדים לשטוף את הכלים להשחיז את הסכין לכובד שבת בינתיים זוז נו זוז מהמטבח הכל לכבוד שבת מה זה? מה אתה קורא שם? מחפש מתכון לעוגה. עוד מעט שבת ועוד לא הכנתי כלום. תני. זה לא טעים. זה ייקח לנו מלא זמן. זה לא מתאים שולחן שבת. זה יגמור לנו... די! תן לי לבחור מה שאני רוצה. שלום לכל מי שמפרגנים לעצמם שתי דקות על הפרשה באמצע יום שישי. השבת, לראשונה מאז שהתחיל ספר דברים, אנחנו שומעים סוף סוף על בית המקדש, המקום אשר יבחר השם. זה נפלא, אבל בעלי זיכרון טוב עשויים להיזכר איך נשמעו הדיבורים על המשכן. בספר ויקרא למדנו איך מקריבים עולה, מה בדיוק עושים עם פרח הטעת. בספר במדבר קיבלנו גם כמויות מדויקות של מנחה ונסכים, אז מי יודע אילו הנחיות נקבל בבית המקדש? אז נכון שדיני קורבנות אינם משתנים בארץ ישראל, אבל בארץ יש מצוות כמו מעשר שני ועלייה לרגל, שבהם אתה יכול לבוא למקדש עם מה שבא לך, או בלשון התורה, בכל אשר תאווה נפשך. המעשר הוא אמנם מתבואת הארץ, אבל מי שמגיע מרחוק יכול להמיר את הפירות שלו במטבעות, ובירושלים לקנות במטבעות מה שהוא רוצה. רק תבחר מה בא לך לאכול לפני השם, והקדושה תחול על זה. כל זה כמובן בהתאם לנהלי הכשרות שמופיעים גם הם, בפרשה, כי אנחנו בכל זאת קדושים ולא אוכלים כל מה שזז, אבל לא הכל הוראות מדויקות. בארץ ישראל יש מקום לרצון שלנו. הקדושה תתבטא לא בצמצום הרצון שלנו, אלא באופן שבו נאכל. צריך לאכול בטהרה ולחלק גם ליתום, לאלמנה ושאר הנזקקים. לאכול מה שאנחנו רוצים, אבל באופן הטהור ותוך התחשבות ונתינה, זה חלק מהקדושה של ארץ ישראל. מותר לרצות, מותר להקשיב לעדפות שלנו, מותר גם להיות בחופשה שרצינו בה, במידה שהמצב הנוכחי מאפשר, ובלבד שנעשה זאת באופן הישר והטוב בעיני אלוקים ואדם. שבת שלום. יודע מה תכין מה שבא לך, זאת עוגה שלך. תודה באמת. אבל תשאיר לי מעשר, חתיכה הכי גדולה.